אני לא יודע מתי המלחמה בצפון. אני יודע להגיד לכם שהסבירות לזה שהיא קורית בחודשים הקרובים היא הרבה יותר גבוהה ממה שהיה בעבר. אנחנו עושים פרק של הגברת מוכנות ללחימה בלבנון. יש לנו הרבה מאוד לקחים מהלחימה בעזה. רבים מהם רלוונטיים מאוד ללחימה בלבנון, ויש כאלה שחייבים לעבור התאמה. אני יודע להגיד לכם שאני חושב שאנחנו מתחילים אותה עם הרבה יותר יתרונות. ניצחון, ביטחון עצמי אצלנו, ביטחון יורד אצלם, הרבה מאוד ניסיון, יכולות, הפתעות לייצר. אני מעריך שכל עוד תימשך לחימה בדרום, תהיה לחימה בצפון. אבל אנחנו לא נקבל את העניין הזה לאורך תקופות ממושכות מדי. ולכן יגיע רגע שאם לא נגיע להסכמה שחיזבאללה מכבד את הזכות של התושבים לחיות כאן בביטחון, אז אנחנו נצטרך להביא את הביטחון הזה בכוח.